טוב חבר'ה, אנחנו עומדים לצאת לסדרת ההישרדות שלנו. היא קשה, היא קשוחה, היא מאתגרת, היא לא פחות קשה ותובענית מיחידה מובחרת. ועכשיו כל מה שנותר זה ללכת לישון. לילה טוב. אני לאט לאט התדרדרתי לפשע, לסמים, הלוואות בריבית. התחלתי להסתבך עם המשטרה. וואלה, במאסר האחרון שלי קיבלתי את הכאפה שלי ואמרתי שזהו, אני רוצה מפה להתקדם עם החיים שלי קדימה. לא רוצה להיתקע מאחור. 8, 9, 10, 10. מי הביא משהו שלא היה אמור להגיע לפה? בשבוע הקרוב כל אחד מקבל 100 גרם אורז, 25 צימוקים שלמים, 5 שקדים, 120 גרם קמח לכל השבוע, 5 תמרים לפינוק. יש לכם 2 חתיכות חלבה. נעלה, אנחנו נהיה לאדום. קיצור, החבר'ה הגיעו עכשיו לחניון, בונים את המיטות גחליהם. עכשיו אנחנו מתחילים בבניית המיטה שלנו ללילה. אני טוען שאם אתה רעב ויודע לשלוט ברעב, אז אתה יודע לשלוט ביצר אחר גם. כשאתה רעב ועדיין יודע לתכנן את האוכל ולא לקחת את כל האוכל מיד, ויודע לתת גם לחבר כשחסר, אז זה משפיע על ההתנהגות אחר כך. אני אספר טיפה על המכינה. המכינה זאת מכינה לנוער בסיכון, ואני אדבר עליה אישית. זו מכינה ששינתה לי את החיים. מהרגע שהגעתי לפה, אמנם היה לי קשה המשמעת והסטנדרט והציפייה ממני, אבל פתאום ציפו ממני והאמינו בי. וזה המקום שגרם לי להבין את זה, שגרם לי להבין מה אני רוצה בחיים שלי, מה אני לא רוצה בחיים שלי, איזה בן אדם אני רוצה להיות, איזה אבא אני רוצה להיות, איזה ערכים אני רוצה להטמיע לעצמי. הרבה שנים מבחינתי הדגל הזה היה דבר פסול, היה דבר לא אמיתי, ומבחינתי היום כל המסע הזה זה בשביל הדגל. בסוף סדרת ההישרדות הם מרגישים שהם מסוגלים לעשות הכל. הערכה עצמית, הדימוי העצמי, הכל ככה מאותגר, והם עומדים בזה בכבוד, והם גאים בעצמם, ותכלס הם מרגישים שהם על גג העולם.